Opa. Opa. Wow. וואו, מה זה? מה זה? אלוהים ישמור, מה זה? וואו. בוקר טוב חברים, באתי קצת מוקדם היום, שעה 3:45. היום באתי עם הדמוי מינו 175 שבניתי, אותו ניסיתי אותו פעם ראשונה שאני מנסה אותו היום. בואו נראה מה יהיה תוצאות. יאללה, שיהיה בהצלחה. יש! אה! יש! איזה כיף! איזה כיף! אין, ברקודה על הדמוי שלי מינו 175. בבקשה. איזה יופי, איזה כיף. הופה! הופה! וואו! וואו! מה זה? מה זה? אלוהים ישמור, מה זה? וואו! וואו! וואי, זה גדול! זה גדול! מה זה? וואו, וואי, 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 מה זה הדבר הזה? כן. וואו. וואי. כן. מה זה הדבר הזה? זה פנמידה. יש! פנמידה. לא, אל תיפלו לי. וואי, זה פנמידה. כן! כן! וואי, וואי.
נו. איזה באסה. איזה באסה. לא, למה, למה, למה? איזה פירמידה היה, אללה. שיט, שיט, שיט. שיט. יואו. וואי. יואו, איזה באסה. טוב, עכשיו אני כל פעם שאני אבוא, מתחיל לעלות האור, אני שם את הבובה הזאת. החוקות שלהם? נו? החוקות שלהם רחוק. כן. לכן, אחרי זה נכנס לגדולות, זה נקרא להם. הבנתי. הבנתי, אז יכול להיות בגלל זה נפל לי. יאללה, חבל, חבל. אני הייתי צריך לרדת, לרדת. אני מטומטם מפה, אני ממשיך. פעם הייתי פה, אז גם לך זה קרה, אה? כן. אופה, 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 אופה! יש, יש, יש. תימור, בוא תהיה לידי עכשיו, בוא תהיה לידי. יש, זה על הבובה הזאת, יש. על המבריק. אנחנו מדברים, מדברים, ויש.